ודבקות במטרה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום החמישה ביוני 67, בקרב על מוצבי רפיח, תפס סמל ענבר בני, זיכרונו לברכה, עמדה עם טנק, בכוונה למשוך את אש האויב, ועל ידי כך לאפשר לפלוגתו לאגוף את האויב. תוך כדי פעולתו זו, השמיד חמישה טנקים ונפצע באורפו. למרות שנפצע, לא עזב את תפקידו והמשיך בלחימה. בקרב במבואות אל עריש, לאחר שפגע בשלושה טנקים ומספר תותחי נונטט, נפגע הטנק שלו. הוא וצוותו קפצו מהטנק. הוא נהרג מאש אויב שהיה מחופר בשולי הכביש. משפחת סמל ענבר בני, זיכרונו לברכה. אל הדוכן ניגש אחיו. גם הוא, על אף היותו איש צעיר, הולך בצעדים איטיים עם ראש מורכן. סמל בני ענבר הספיק כאשר נטש את הטנק לחבל במכשיר הקשר ובנוקר התותח, שמה ינסו המצרים להשתמש בתותח, בתותחו או במכשיריו. הנני לציין לשבח את סגן פלץ דוד, זיכרונו לברכה, על גילוי אומץ לב, רוח התנדבות ודבקות במטרה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום החמישה ביוני 67, בקרב על מוצבי רפיח, נפגע הטנק של סגן פלץ דוד, זיכרונו לברכה. חיילי הצוות נפצעו והטנק החל לבעור. סגן פלץ דוד, זיכרונו לברכה, חילץ את התותחן הפצוע והניחו מאחורי מחסה, וחזר אל הטנק הבוער כדי לחלץ את הטען קשר. בעת פעולה זו נפגע ונהרג. משפחת סגן פלץ דוד, זיכרונו לברכה. ניגש אביו. על פלץ דוד מספרים שלפני הקרבות השאיר לחברו, לסגן יעקב, את תעודת הקצין שלו ואמר, אני מקווה שתחזיר לי אותה אחרי המלחמה. הרגע הקשה ביותר שלו היה, מספר יעקב, כשהוא מסר את התעודה לשליש הגדוד אחרי המלחמה. הנני לציין לשבח את סמל פניקל חיים, זיכרונו לברכה, על גילוי אומץ לב, רוח התנדבות והתנהגות למופת. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. סמל פניקל חיים, זיכרונו לברכה, שימש כמשק צוות סיור. ביום החמישה ביוני 67, נפגע בהסתערות על מוצבי צומת רפיח והועבר ברכב לטיפול רפואי. רכב זה נכנס לשדה מוקשים. סמל פניקל חיים זל, שהיה פצוע ברגלו, התנדב לחלץ את הרכב משדה המוקשים. ירד מהרכב, פינה בעזרת דקר את המוקשים והוציא את הרכב מהשטח הממוקש. בהמשך התנועה נפגע שנית ונהרג. משפחת סמל פניקל חיים, זיכרונו לברכה. גם כאן ניגש אביו, גם הוא סב סיבה. ניגש אל הדוכן. על מעשים שכאלה מסתפקים בביטוי אומץ לב, רוח התנדבות והתנהגות למופת. מילים שאינן יכולות להביע את אשר התרחש ממש בשדה הקרב. הנני לציין לשבח את סרן פרי פריצקר יהודה על אומץ לב ודבקות במשימה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום השבעה ביוני 67 הוזנק סרן פרי פריצקר יהודה למשימת הצלת טייס שנטש מטוסו בשטח אויב. כשהגיע למקום נורתה עליו אש מהקרקע ומטוסו נפגע. אף על פי כן המשיך לחוג באזור במשך 25 דקות עד שירדה חשיכה, בעוד מטוסו חוזר ונפגע פגיעות רבות מנשק קל. טיסה זו ביצע סרן פרי פריצקר יהודה בתנאים קשים של אור אחרון ובתוך ודיות. סרן פרי פריצקר יהודה. הסרן ניגש, הוא טייס הליקופטר שנועד בתפקידו לחפש מטרות ולזהות אותן בעבור מטוסי המיראז' שהיו מעל שדה הקרב בגזרת ירדן. הנני לציין לשבח את סגן פרידמן מרדכי, זיכרונו לברכה, על גילוי אומץ לב ודבקות במטרה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום השישה ביוני 67, בקרב על שחרור ירושלים, לחם סגן פרידמן מרדכי, זיכרונו לברכה, כסמך ממפי ביחידת צנחנים. במהלך הלחימה נעצרה יחידתו מול עמדה מבוצרת, וכל ניסיון לשתקה הסתיים באבדות. סגן פרידמן מרדכי, זיכרונו לברכה, הסתער בעצמו על העמדה כדי לחסלה, ובפעולה זו נפגע ונהרג.
משפחת סגן פרידמן מרדכי, זיכרונו לברכה. ניגשת אל הדוכן אשתו. על סגן פרידמן מרדכי מספרים שהוא נפגע בחזהו והחזיק בידיו רימון כדי לחסל את העמדה. אבל כאשר ברד הכדורים לא נח לרגע, הוא מלמל, אני הולך, ונפל לאט לאט על ברכיו, והרימון בידיו התפוצץ. את רב סרן קפלן שמי, זיכרונו לברכה, על גילוי אומץ לב ודבקות במטרה, יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. במלחמת ששת הימים, פיקד רב סרן שמי קפלן, זיכרונו לברכה, על פלוגת טנקים. בקרב על מערכי רפיח, הוביל את פלוגתו להסתערות, נפצע בידיו, אך לא הסכים שיעבירוהו לטיפול רפואי. בהמשך הלחימה, דרך מערכי שייך זוויד, ג'בל ליבני, ועל ציר בגבגפה ישמעיליה, פיקד על פלוגתו בהעזה ובאומץ לב. ביום הרביעי ללחימה, בקרב עם שריון אויב, נפגע ונהרג. משפחת רב סרן קפלן שמי, זיכרונו לברכה. ניגשת אל הדוכן אשתו, המוליכה איתה את בנה הקטן, ילד כבן 3. שבוע לאחר נופלו, ילדה אשתו, בת, שתכיר את אביה, רק מתוך תמונות וסיפורים ומתוך תעודת הציון לשבח. הרמטכ"ל לוחץ את ידי הבן, את ידי האם, החוזרים אל מקומם. הנער מחזיק את התעודה ומקפץ בשמחה. הוא עדיין אינו מבין את המעמד. הנני לציין לשבח את תוראי רוסק חיים, זיכרונו לברכה, על גילוי אומץ לב ורוח התנדבות. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום השישה ביוני 67, בקרב על שחרור ירושלים, לחם תוראי רוסק חיים, זיכרונו לברכה, ביחידת צנחנים. במהלך הלחימה נקלעו 3 אוטובוסים שהסיעו חיילים לשטח שניתחה עליו אש כבדה מעמדות קרובות ביותר. החיילים זינקו מן האוטובוסים ותפסו מחסה. כאשר התעורר חשש שאחד החיילים נפצע ונשאר מוטל באחד האוטובוסים, התנדב תוראי רוסק חיים, זיכרונו לברכה, ופרץ לעבר הרכב הפגוע כדי לחלצו. בפעולה זו נפגע ונהרג. משפחת תוראי רוסק חיים, זיכרונו לברכה. גם כאן ניגשת לקבל את התעודה אשתו. בעד מעשים שלו ושל שכמותו למעשה הורצו קרבות והוכרעו. הדאגה לחבר היא זאת שעיני החיילים רבים להגיע רחוק יותר, קדימה יותר, בידיעה שאיש לא יזנח אותם. הנני לציין לשבח את סגן רפן גד על גילוי כושר מנהיגות למופת, שליטה עצמית וסבילות. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום השישה ביוני 67 פיקד סגן רפן גד על מחלקת טנקים. בקרב על רכסי ג'נין נפצע מפקד הפלוגה. סגן רפן גד נטל את הפיקוד על הפלוגה, המשיך בהסתערות וחבש את היעד שהוקצה לפלוגתו. לאחר הכיבוש, בתנועה להתארגנות, גילה בטווח קרוב טנקי אויב ונכנס עימם בקרב. הטנק שלו נפגע מספר פעמים והתפוצץ. בהתפוצצות נקטעה ידו והוא נכווה כוויות קשות ביותר בחלקים שונים בגופו. למרות כאביו, ריכז את צוותי הטנקים שניצלו מטנקים אחרים שנפגעו, ארגנם ווידא את פינוים לבית סמוך למקום הקרב. גם בבית לא איבד את אשתונותיו, ארגן את האנשים להגנה, חילק תפקידים, הורה להשמיד מסמכים והרגיע את הפצועים. הוא שלט באנשים עד שחולצו מהמקום לאחר שעות אחדות. סגן רפן גד. הסגן קם וניגש, קטוע יד, שרבול שמאל שלו מדלדל ומושקף. פניו עדיין מעידות על סימני קביעה ופציעה. הוא מקבל את התעודה בידו האחת, מצדיע עימה ושב אל מקומו. סגן בשריון. הנני לציין לשבח את סגן דוקטור שטיין חיים על גילוי אומץ לב ודבקות במשימה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום החמישה ביוני 67, מדרום לעזה, פרס סגן דוקטור שטיין חיים את תחנת האיסוף הגדודית תחת אש אויב, טיפל בעשרות פצועים, ותוך כדי פעולה נפצע מכדור אויב. הוא נחבש והמשיך אחר כך בטיפול לאור פנס שהורכב על ראשו. הוא וידא את פינוי הפצועים במסוק, ולא הסכים שיעבירו לבית חולים מאחר שלא היה לו מחליף. סגן דוקטור שטיין חיים
המשיך בתנועה עם החטיבה ופונה רק למחרת, לאחר שנמצא לו מחליף. סגן דוקטור שטיין חיים. הסגן ניגש, וכל המעשה הזה מצטמצם במילים גילוי אומץ לב ודביקות במשימה. וכאשר מנסים להסתכל על אותו אמיץ לב, קשה לראות בו דמות החייל הקשוח, החייל העתיד להפגין בשדה הקרב את קור הרוח הנדרש ממנו ולהיות דבק במשימה למרות ובתוך האש. הנני לציין לשבח את רב תוראי שינדלר ישראל על גילוי אומץ לב והחוות לוחמים, יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום השישה ביוני 67, ליד חומת ירושלים, נפגעו רבים מאנשי הכוח מאש חזקה. רב תוראי שינדלר ישראל השתייך לכוח שיצא לחלץ פצועים. הוא פינה פצוע אחד תחת אש, חזר לשטח שהיה נתון לאש, ומצא פצוע אחר שבגדיו בערו. הוא קיבע את האש בידיו ונכווה. תוך כדי טיפול נפגע הפצוע מכדור ונהרג. רב תוראי שינדלר ישראל קפץ מהכביש לעומק 7 מטר, נקה רגלו, אך הגיע בכוחות עצמו לנקודת פינוי נפגעים. רב תוראי שינדלר ישראל. הרב תוראי צנחן, ארוך זקן, היום סמל, ניגש לקבל. על הכביש בתוך טווח האש שכב חייל שבגדיו בערו וביקש שישראל יירה בו כדי לפתור אותו מייסוריו. ישראל המשיך לטפל בו, בגדיו הלוהטים והבוערים, הוא קרא אותם מעליו באמצעות החרב, הסכין שהייתה איתו, וניסה להציל אותו, אולם שוב צור של כדורים. הנני לציין לשבח והרג את הפצוע. את תוראי שירזי דוד, זיכרונו לברכה, על אומץ לב ודביקות במשימה. יצחק רבין, רב אלוף, ראש המטה הכללי. להלן תיאור המעשה. ביום התשעה ביוני 67, בקרב על תל פחר, הגיע יחידתו תוך לחימה עיקשת עד גדרות המוצב. מטען צינור שהוחדר לגדר לא פעל, ואז קפץ תוראי שירזי דוד זיכרונו לברכה על הגדר, וחבריו עברו על גופו ונכנסו ליעד. אחר זאת לקח מקלע של אחד הפצועים והמשיך בלחימה. תוראי שירזי דוד זיכרונו לברכה נהרג בשעת לחימה ביעד. משפחת שירזי דוד זיכרונו לברכה. ניגש לקבל את התעודה, האב, ראש מורכן. הבן הסתער על תל פחר, שאנשי גולני מכנים אותו אחר כך כתל פחד.